מריאל שנאבל, מקור ראשון, בוקר טוב. בוקר טוב שרון, מה נשמע? בסדר, אתה עובר על הקלפיות, על המספרים, ומה? אתה משפשף עיניים, תגיד? כן, זה לא אני לבד כמובן, יש קבוצות וואטסאפ של דאטה, כל מיני חנונים כאלה מגניבים שיושבים עם כל מיני אקסלים כאלה פסיכיים, אתה יודע, אני שלוש יחידות מתמטיקה, אני לא כל כך טוב בזה, אז אני די אוסף מהם וצריך לתת להם את הקרדיט, אבל כן, בוא קצת ננסה לעשות סדר בכל הבלגן. יש שלושה סוגי כשלים בסיפור הזה של הבחירה. אחד, זה נתונים לא נכונים שמופיעים באתר של הוועדה. האתר של הוועדה זה חלון הראווה של הדמוקרטיה הישראלית. כל אחד יכול להיכנס לכל קלפי ולראות דברים, ויש שם הרבה הרבה אבקות קלפיות עם נתונים שזה פשוט לא יאומן. דוגמה? מי שהחליט. דוגמה, קלפי של בית ספר חסידי באשדוד, בשכונה שבה יש כמעט 100% חרדים, שהבוקר, זאת אומרת, הלילה לפחות, הנתונים שם עדיין מראים על 98% למפלגת העבודה. דוגמה, כן, 98% לעבודה בקלפי באשדוד בשכונה חרדית 100%. נכון. או למשל שתי קלפיות, אחת בהוד השרון ואחת בכפר סבא, שהנתונים שלהם פשוט שוכפלו אחד לאחד. זאת אומרת, אותם קולות, אותו מספר קולות שקיבל העבודה מופיע פה ופה, אותו מספר קולות שקיבל הליכוד פה ופה, וככה לאורך כל המפלגות, דבר שכמובן הסתברותית הוא אפס. זה סוג אחד של תקלות שוועדת הבחירות אומרת, זה קורה שהוזנו תוצאות מ-2015 בטעויות. זה קודם כל בעיה קשה מאוד, מכיוון שאם זה חלון הראווה של הדמוקרטיה, ויש מישהו שמבין נתונים כאלה לא הגיוניים, שכל בר דעת מבין שלא יכול להיות שבקלפי חסידית באשדוד יהיה 98% במפלגת העבודה, okay. זה כבר לא משנה אם זה טעות או משהו כזה, זה פוגע אנושות באמון. אז נתת לנו את הדוגמה בין שתי קלפיות בהוד השרון וכפר סבא, שאותו מספר קולות, ובאשדוד 98% עבודה בשכונה חרדית. מה עוד? עכשיו, הסוג השני, הן קלפיות ששם הבעיה היא לא בנראות, אלא באמת בתוצאות. זאת אומרת, למשל, יש יישוב ערבי בשם כסרא-סמיע, כן. כן. ששם הפלא ופלא, כל הקולות מחולקים במספרים הקולים לחלוטין, 150 קולות לפה, 100 קולות לפה, 30, 40, 50, מישהו עשה את אחד החנונים החמודים שעושים לזה, אמר שההסתברות לכך שזה יקרה בכל המפלגות היא 1 ל-10 מיליון. ושם זה כבר לא עניין של טעות בוועדה, שזה גם זה לא בסדר, אלא שם זה ברור לחלוטין שיש... מישהו יגל פינות בלשון המתה. נכון, שזה ברור לחלוטין. עכשיו... זאת הבעיה השנייה. עכשיו, הבעיה השלישית נוגעת בזה שאם תשים לב, כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו זה בקלפיות מובהקות. זאת אומרת, לקחנו קלפיות בציבור החרדי ובציבור הערבי, ששם נורא נורא קל לבוא ולומר לא, לא הגיוני. בעיניי, הבעיה הכי גדולה היא הבעיה שלא מדברים עליה, והיא ברובד השלישי של קלפיות רגילות לחלוטין, בפתח תקווה ובראשון ובכל מיני כאלה, ושדברים שקורים שם אנחנו לא נגלה לעולם. ברשותך, אני אקריא לך משפט אחד שכתבה כתבת שלנו, נועה שטרן, במקור ראשון, דום שישי האחרון, שהייתה... שהייתה מה? אתה הולך ונעלם. שהייתה מזכירת קלפי. כן, בוא נקצר, מה היא כתבה? היא כתבה שצריך ממש לשמר שיער. היא כותבת ככה, גם בלי כוונת זדון. די בחוסר המקצועיות כדי להטות את תוצאות הבחירות. ראיתי כל כך הרבה אי-דיוקים וטעויות, היא כותבת, החלקות ויאללה אחי, אנשים רוצים לישון. אני בטוחה שחלק מזה מחלחל בסוף לתוצאות. אוקיי. אני רוצה להישאר ולהסביר לחברי הוועדה למה יש בעיה, אם אפשר פשוט לזרוק דברים לפח או למחוק אותם בטיפק. זאת אומרת, מה שאתה אומר כאן אריאל, זה שהיו הרבה מאוד קומבינות, עיגולי פינות וחפיפניקיות בתהליך. אבל שנייה אחת, אני רוצה לצרף את אופר חדד, יושב ראש ועדת קלפי במושב ברכה מטעם הליכוד. בוקר טוב, אופר. בוקר טוב, שרון, וחג שמח לכל בית ישראל. כשאתה שומע את התיאור של אריאל, זה מתכתב לך עם משהו שאתה ראית וחווית באופן אישי? בוודאי, בוודאי. מה? גם אצלנו בקלפי במושב ברכיה. אין לנו שני קלפיות, קלפי 1 וקלפי 2, כאשר בקלפי 2, 87 קולות מיהדות התורה,
בטעות, במקריות, או שלא בטעות, אבל כנראה שזו שיטה, 87 קולות עוברו לאמת העבודה. לא, לא, לא הבנתי. 87 קולות? 87 קולות עוברו מג' יהדות התורה לאמת העבודה. מה זה 87 קולות עוברו מג' לעבודה? הפרוטוקול נחתם עם 87 קולות ליהדות התורה בקלפי 2 ו-0 לאמת העבודה, וכל ה-87 קולות עוברו לאמת העבודה. מי העביר? מה? ככה פתאום מישהו החליט להעביר קולות? טוענים שזה טעויות בהקלדה, אבל אני אומר לך שזה כבר שיטה. זה תמיד כל הטעויות, זה לרעת הימין ולטובת השמאל. זה כבר נראה לכאורה כשיטה לפגוע בימין. אני לא רואה משהו אחר. רגע, אבל אתה נותן לי רק דוגמה אחת, או שאתה ראית עוד דברים? לא, יש הרבה דוגמאות. יש גם ביתמר, ש-52 קולות של זהות עברו לחדש טל, ואצלנו במושב רכב, יש ברוב הזיים באשדוד, שדרך אגב עד היום זה לא תוקן, זה 518 קולות. שמה? שעברו, משהו דיבר על הקלפי בכפר חסידי 181, הערכתי, 518 קולות שהיו כנראה של ג' זאת הקלפי שדיברתי עליה, שרון. כן. נכון, 518 קולות שכולם שייכים לג' אם תעבור על כל הקלפיות שם ברוב הזין, תראה שכל הקולות, רוב הקולות, 98% הקולות הלכו לכיוון, כל הקולות הולכים לכיוון ג' יהדות התורה, כי זה רובע שלהם. כלומר... ויש גם בקלפי בבית עין גם כן, יש עוד שם עוד 87 קולות של דם, שהיו שייכים לזהות. אתה מבין, יש פה שיטה שכל הטעויות זה לטובת השמאל ולרעת הימין. דרך אגב, אני הסתכלתי אתמול בלילה, אמנם שלושה קלפיות תוקנו, אבל את קלפי באשדוד היא לא תוקנה. אוקיי. עשית עם זה משהו? 518 קולות, תגיד, אני לא יודע. עשית עם זה משהו? המשטרה לא מטפלת עם זה, אומרת שזה לא בטיפולה. הלכת למשטרה עם הנתונים שראית במו עיניך, עם העברת קולות? הבן שלי הלך למשטרה שהוא היה משקיף, ואמרו לו שהם לא מטפלים בזה. זה שופט, אי אפשר להגיש תלונה על נגד שופטים. השאלה, אני שואל את שניכם רגע, לפני שאני מצרף את עורך הדין אורלי הדס, מנכלית ועדת הבחירות המרכזית, אם אתם חושבים שמדובר כאן בתופעות מוזרות חריגות אבל נקודתיות, קלפי פה קלפי שם, או שמדובר שנאבל במשהו שיכול להיות בהיקף דרמטי שיכול לשנות משהו בתוצאות? זאת השאלה. אוקיי, תראה, אני... כן, שנאבל, קצר. אני חושב שמהעשרות קלפיות שאני ראיתי, יש טעויות שנובעות מהסרבול המאוד מאוד גדול שחייבים לפתור אותו, איזה מין דווקא זה ענק עם המון... לא, אני לא שואל למה, אני שואל כמה זה רחב בעיניך. זה רחב מאוד, אבל כשמדובר על 11,000 קלפיות, אז גם אם מדובר ב-120, מדובר באחוז קטן. לומר לך אם זה כן משפיע על הקלפיות או לא, אני לא יודע, אבל כמו שאמרתי לך, אני חושב שהכשלים האמיתיים נמצאים לא בקלפיות שכולנו מדברים עליהן. אלא בגדולות שאותן לא דגמנו באותו אופן. אלא בקלפיות, בסתם קלפיות, בערים שחברי ועדות קלפי יושבים שם 12 שעות, ובסוף הם צריכים להתעסק עם כולם לפעמים, סופרים עוד פעם. ברור. הקו איתך קצת משובש, אריאל. אני מאוד מודה לך, אריאל שנאבל, מקור ראשון על המידע הזה. וגם לך, אופר, אתה רוצה להוסיף עוד משפט אחד? כן, להחלטי צריך לפתוח, להקים ועדת בדיקה חיצונית שתפקח על כל מה שקורה של עבירת הבחירות. לא ייתכן דבר כזה, זה מפחיד. אנשים מצביעים משהו, א', וזה מגיע לבית. ברור, אני רוצה... אני אגיד לך איזה דבר תורה קטן, אבל אתה יודע אם אתה ממהר. בשמחה פעם אחרת חייבים להתקדם הלאה, אבל אשריך על הכוונה. תודה, עורך דין אורלי הדס, שלום, בוקר טוב. מנכלית ועדת הבחירות המרכזית. אני מניח שגם את מוטרדת כשאת שומעת את הדברים האלה. בעוד השרון וכפר סבא אותן תוצאות בשתי קלפיות שונות על הכל. אני מוכרחה להודות שאני מוטרדת יותר מהעובדה שמדובר בטענות שאומנם מובנות. הן נאמרות מיצרים פוליטיים, אבל לצערי ועדת הבחירות המרכזית והאמינות שלהם אשר עומדים כאן על הקו, אשר נפגעים, אנחנו מודעים לדברים, אבל לצערי בשל הנסיבות הללו, ומאחר וכל הפערים מאוד קטנים, הוא עצמו הנתונים, נכון. רגע, סליחה שנייה, מה זה קטנים? מדובר על 518 קולות שייכים לג' שעברו לעבודה, זה לא מעט. והקלפי הזו נבדקת.
אנחנו מכירים את הקלפי הזו, אנחנו מכירים את הטענות על בתיים, אנחנו מכירים את הטענות על איתמר, זה טענות שחוזרות כבר שבוע ימים והן נבדקות. על כיסרה לא ששם למחזר, חלוקת קולות במספרים עגולים. אי אפשר למחזר במהלך כל השבוע את אותן קלפיות. חלקן כבר תוקנו, חלקן בבדיקה. אבל מה זה התשובות מטופן? האלה באמת? עורך דין אורלי עדס, תראי, כל מי שהדמוקרטיה חשובה לו וכל מי שרוצה דיוק בתוצאות, אפשר להבין את הדרישה הציבורית. אתה בוודאי לא מניח שלוועדת הבחירות המרכזית לא חשובה הדמוקרטיה ואמינות התוצאות. אני מניח שכן, אבל אני גם ראיתי תופעות שתודה, גרמו לי להרים גבה לאורך התקופה. אולי כדאי להסביר את ה... קודם כל לא מדובר בתופעות רחבות היקף. למרות כל האמירות ולמרות כל הטענות, אם תשמע בכל כלי התקשורת ותפתח את כל הרשתות החברתיות, תמיד תמצא את אותן קלפיות. את הקלפי ביתמר, ואת הקלפי בבת עין, ואת קלפי באשדוד. זה תמיד אותן קלפיות. כך שלא מדובר בהיקף עצום או רחב. אבל אלה הקלפיות שאנחנו יודעים לגביהן. מה לגבי קלפיות שאולי אנחנו לא יודעים לגביהן? בערים גדולות. ועדת הבחירות המרכזית, חוק הבחירות קובע שהפרסום הרשמי של תוצאות הבחירות יהיה רק בחלוף 8 ימים מיום הבחירות. הסיבה לקביעה הזו היא בדיוק על מנת לאפשר לוועדת הבחירות לבצע את הבדיקות שלה במהלך הימים הללו, ולאפשר גם לרשימות המועמדים לבצע בדיקות כאלה ואחרות, להעביר אלינו את הממצאים שלהם, וזה בדיוק מה שאנחנו אבל עושים איך כאן יכול להיות, כדרך שבשגרה. איך יכול להיות בכלל שנגיד בעוד השרון וכפר סבא שנייה, עוד לא אמרתי לך מה איך יכול להיות, ששם נגיד בודקים את הקלפיות ומגלים בדיוק אותו מספר, מבחינת חלוקת הקולות, ובכיסרא סמיעה חלוקת קולות במספרים עגולים. מדובר בסיכוי של 1 ל-10 מיליון, וברכיה שם 87 קולות עוברו מג' לעבודה. את מבינה שהציבור, אנשים שעוזבים הקול ויוצאים להצביע, רוצים שהקול שלהם יספר במקום נכון. אגב, כשאת אומרת לי, כל הרשתות החברתיות מלאות באותן קלפיות, אז יש קלפיות שאנחנו לא יודעים מה קורה שם. והילד שקד ובנט למשל, לא עברו את אחוז החסימה בגלל 1,000 קולות. אז אם אתה לוקח את מה שאתה יודע ומסתכל על כל רחבי הארץ ומניח שאם יש את ה-8-9 קלפיות האלה, אז יש אולי עוד 80-90, אז יכול להיות שכאן מישהו איתה את תוצאות הבחירות במכוון. אף אחד לא איתה את תוצאות הבחירות, זו אמירה מאוד בוטה. אני לא מדבר על ועדת הבחירות, אני מדבר על כל מיני מאחרים. לא ועדת הבחירות ולא שום גורם אחר. מאיפה את יודעת? מכיוון שוועדת הבחירות, צריך לזכור שכל מערכת הבחירות מנוהלת באופן כזה שלמעשה שותפים בכל התהליך מלבד ועדת הבחירות המרכזית והעובדים המקצועיים שלה. מי ששותף בכל התהליך אלה סיעות הכנסת היוצאת. בכל ועדת קלפי יש 3 חברים, נציגי 3 סיעות שונות, שזהו בדיוק הסיבה, על מנת שכל אחד ישמור על השני וישמור על האינטרסים. ועדיין את רואה מה קורה. הזהים. נכון, כי בין היתר צריך לזכור שהסיעות מתפקידן גם לשלוח נציגים. אם הסיעות לא שולחות, אז יש כאן איזושהי בעיה. אבל ברוב המקרים אנחנו גם משלימים את ההרכבים הללו. צריך לזכור גם, אני אתן לדוגמה שהזכרת את רשימת הימין החדש, היו טענות מצד הימין החדש לכך שבספירת הקולות של המעטפות הכתולפולות בכנסת, הייתה איזושהי פסילה מסיבית של קולות הימין החדש. שופט מלצר אפשר באופן חריג לרשימת הימין החדש לבוא כן. ולעיין בכל החומרים הגולמיים של אותן ועדות קלפי. אתם מוזמנים לפנות לשר בנט שנכח בעצמו אתמול okay. בפסיקה הזו, ולא מצא ולו כל אחד שנפתל. טוב, אנחנו חייבים לסיים, נדמה לי אבל הן צריכות להיות אמיתיות. נדמה לי שמה שצריכה להיות המסקנה מהדבר הזה, ויש 4 שנים להיערך, אנחנו חייבים לעבור להצבעה ממוחשבת, תוך הזדהות. זה אני מזמינה אותך להזמין אותי לשיחה אחרת, ואני לא בטוחה שזה מה שאתה רוצה. אני בטוח שזה מה שאני רוצה. אני רואה איך זה עובד בארצות הברית, אני מכיר את הבעייתיות, הסייבר וכו'. אנחנו אומת הסטארט-אפ, אנחנו יודעים להתמודד מול כל הפצחנים. ברוב ואנחנו... מדינות העולם כנראה הם לא. טוב, עד מתי נספור פתקים, עד מתי נספור פתקים ובסוף נגלה שיש חשש להטייה בלא מעט קלפיות. לא יודע, נראה לי... אני שוב אמרתי, זה נושא בפני עצמו. רוב מדינות העולם מסתבר לא מצביעות באופן ממוחשב, גם בארצות הברית הגדולה מדינות רבות הצביעו בעבר באופן ממוחשב, ולאור בעיות כאלה ואחרות חזרו להצבעה בפתק. Okay. רוב מדינות מערב אירופה המתקדמות, גרמניה, איטליה, צרפת, ספרד ועוד, מצביעות בפתק בדיוק כמונו, כך שלא בטוח שאנחנו נמצאים מאחורי רוב העולם. אוקיי, עורכת דין אורלי עדס, מנכ"לית ועדת הבחירות המרכזית, תודה רבה שהתפנית לדבר איתנו, יום טוב, להתראות. תודה רבה, יום טוב.